נחמן אורן, שיזכה לחופה ולמעשים טובים. זה אתה מה אתם עושים? מה אתם מפיצים? דחירוס, אבות פר סבא. סבא זה נס. בוס? יש מפלגה של סבא? מפלגס? לא מבין במפלגס, ננח. Don't put this on internet. This is not funny. It's not funny. It's not, ננח is funny. What does this make, ננח?